לא סותמים, הפודקאסט של אדר לוי ודרור רפאל. טוב, אנחנו לא סותמים, מספר 115 למניינם, וגם הפעם אנחנו מארחים את אדר לוי, כבר כמה וכמה פעמים אנחנו מארחים אותך, אני שמתי לב. היי, מה נשמע? אנחנו בסדר, איך אתם, מה שלומכם, בחדש. ראית שיש לנו פרסומת? כן. איזה כיף. נכון. נכון. אני גם ממש האמנתי בפרסומת הזאת. כן. אני אומרת לך, כל מי שיבוא לפרסם פה, זה אמיתי. אני ממש, ממש. נכון, נכון. זה לא מי זה. כן, כי זה באמת, זה אמיתי. זה הלחם שלנו. איך לא נאמין בזה? לגמרי, לגמרי. יפה. טוב, אנחנו כאן בין הימים, זאת אומרת, בין הזמנים, מה שנקרא. בין צפירה לצפירה, בין הזקה להזקה. איך יודעים, נכון, תמיד אמרו שבזמן הצפירה, אם תהיה הזקת אמת, זה יעלה וירד. פתאום זה הפך אקטואלי, כאילו, תמיד בצפירות עד היום, זה לא היינו בזמני מלחמה. פעם ראשונה שאנחנו נמצאים באמת בזמנים שיכולה להיות צפירה להתחלף בצפירה עולה ויורדת. כן, וגם אנשים אשכרה התבלבלו. כן. הלכו לממד, הלכו, כאילו... כן, היו סרטון של סינים שלא הבינו שזו צפירה של צריך לעמוד, והתחילו לרוץ כי הם פחדו שזה טילים. כן, כן, לא, סינים. חברים שלי גם, חסו לזה, זה קרה להרבה אנשים. אני לא מבינה איך זה, אני חיכיתי לזה, אני... כן, את יודעת שיש צפירה. עד שסוף סוף יש צפירה, אתה מחכה לה. עכשיו גם בערב תהיה צפירה, וגם בבוקר צפירה וזה. אבל זה אותו צופ צופר, אני דווקא טכנית מעניין אותי איך זה קורה, אותו צופר נותן את הצופר הרגיל והוא זה שהתחלף לעולה ויורד? כן, זה הטרק, איזה טרק אתה שם. אני לא מבינה למה לא שמים גם שירים. אם, עזבו רגע הזקות. לא, סתם שירים לפעמים. כן, אצלנו בקדימה בערב שבת, יש את המנגינה לכם. אז למה רק כאילו, שישימו גם סתם. סתם? סתם כזה, אסף עמדורסקי פתאום. לבוקר. 15 דקות. יפה, רכבת לצפון כזה. נכון, נכון. כן, שיהיה גם קצת... לא כאילו, גם לא מסיבה להרים, גם לא כאילו להוריד, סתם נעים. שיהיה נעימת ליווי למדינה, הרי אין משהו שמלווה אותנו מבחינת נעימת ליווי. אין, רק מלחמות ולוחמות. נכון. אני אמרתי לבני בחורי, כן. שלא ייבהל, כאילו, אז אמרתי לו, אתה יודע מה ההבדל בין צפירה להזקה? אז הוא אמר, כן, כן, אני יודע, הוא לא אוהב שאני מלמד אותו כלום, כי, כן, אני יודע כבר, אני יודע כבר. אמרתי לו, מה ההבדל? הוא אמר, הזקה זה עולה ויורד, וצפירה זה רגוע. זה יותר רגוע כן, כזה. כן, כי זה טון אחד. זה, נכון. מה זה רוגע, שיקבע... רוגע של ילדים בישראל. זה צפירה. לא פלמה דה מיורקה, קוקטייל על החוף, איזה ג'ימבורי צפירה. קטן. ב... למרות צפירה. שכשהיא מתחילה, זה מתחיל ב... כן. אז עדיין כאילו, זה תראו. עולה. זה עולה ונשאר, עולה ונשאר. עולה ונשאר. ולא יורד לי, מה שנקרא. כן, נכון. אבל אני חייבת לציין, אם כבר אנחנו מתעסקים רגע ביום השואה, מתעסקים שנייה בזה? בטח, כן, בטח, בטח. תראה, אני הרגשתי שהשנה, יום השואה, באמת, לא על משהו. אנחנו הרבה שנים באיזשהו משבר תוכן עם יום השואה. כן. הניצולים הולכים ועוזלים, החיבור שלנו עם הדבר הזה לא מתרופף. כן. שנה שעברה, אם אתה זוכר, יום, אני מצטמרלת מעצמי. שבא. אז היית הסטורי של אבא. בטח, זה לא היה סטורי... שנה שעברה, זה היה לפני שנתיים, אני חושב, כן. אתה יודע, מנסים להחיות את זה ומנסים כאילו... זה היה טוב. מעולה. נכון. והשנה... אוקיי, אוקיי, וואו. כן. כאילו, הגיעה הצפירה הזאת, תקשיב, אני פשוט... הייתי בדרך לפסיכולוגית כמובן. כן. ו... את כל הזמן בדרך לפסיכולוגית. כן, אני מבהירה את הימים. שאני לא יודע מתי היום, אני מתעתעת בעצמי. וידעתי שאני אחר, כי רציתי לראות את הצפירה שעומדים. כן. וזה היה בעשר הפגישה, וראיתי את כולם עומדים, את המסעיות. איפה עמדת? רמת החייל, תל אביב כזה. בחוץ כאילו? כן, יצאתי מרתום. אוקיי. ו... כי זה מוזר לעמוד לו במסגרת כלשהי. בכביש זה מסגרת. בכביש, כן, כביש זה מסגרת. כן. אבל נניח בבית, זה מוזר פתאום לעמוד. אם אתה לבד בבית זה לא נורא, אבל אם נגיד אתה במרפאת שיניים ורק אתה והסייעת. נו, באמת זה גם מביך קצת. כן, כאילו פתאום את עומדת עם סייעת של רופא שיניים? כן. את, איך יצא שאת עם הסייעת? לא, הרופא? נגיד סתם... לא יודעת, זה סתם דוגמה שהבאתי מהמוח. אוקיי, רגע, אז היית... אז אמרתי ברמת החייל, יצאתי מהאוטו והתחלתי לבכות.
דרור רפאל. לא, לא, אני ממש יצא לי הדמעות, כאילו הרגשתי פתאום חיבור ליום הזה שאף, אתה יודע, זה ישן, זה לא קרה, אני לא מכירה סיפורים מהמשפחה שלי, זה לא כל כך מחובר, זה מחובר, אבל לא, פתאום, פאה, איזה חיבור, ואני בוכה, ואני אומרת, וואו. מדהים. וואו. מישהו כתב בטוויטר, סליחה שאני לא זוכר, אבל כתב את המשפט הכי נכון, שתמיד כילד היינו מתאמצים לא לצחוק בצפירה. נכון. והשנה אנחנו פשוט מתאמצים לא לבכות כמבוגרים. לא לבכות בשום מקום. בשום, זה מתן בלומנבלט. כל פעם שאתה לא יודע, זה מתן. כן, מתן, החמוד. באמת גאוני. כן. וכאילו, לא הייתי צריכה, אתה יודע, תמיד שהייתי ילדה, אני נזכרת כזה, אני בספירה, אני נזכרת במחנות, אני נזכרת, כן, אני נזכרת, כן. מה הייתי צריכה להיזכר? חביבי, הביאו לנו רפרנסים, אני לא יודעת מה לבחור. כן, זה, נכון, מפה, נכון, משם, נכון. יש לנו אינאוס, כן, אנחנו לא צריכים כן, לצאת כן, החוצה. זה היה, דגמנו את מה שהיה אז, כאילו זה היה. וגם היה פה עולם תוכן, גם של כל התוכניות אקטואליה, עם השאלה הנצחית, כן. האם... זה יש כן, מה כמו... להשוות, כן, או נכון, אין נכון, מה להשוות. נכון, כל היום עכשיו... אם יש מה להשוות, נכון, זה כולם התעסקו בזה. אין מה להשוות? לא, אין מה להשוות. לא, מי שמשווה בזה, ואז ביבי אמר גם כן, כן. שזה... שהשואה הייתה פי 500... ‫-5,000. ‫-5,000? ‫-5,000. ‫מ-7 בנובמבר, ובמקומות אחרים הוא אומר, ‫אסור להשוות, זה שואה וזה זה. ‫עכשיו, גם אתה התבלבלת עם הנובמבר, ‫הוא אמר נובמבר. ‫-הוא אמר נובמבר, נכון. ‫-והתכוון אוקטובר. ‫יכול להיות שנובמבר זה באמת פי 5,000, ‫ואוקטובר זה סכום אחר לגמרי. ‫די, הכול פה חרבו דרבו, ‫אז הוא אומר, זה לא שואה. ‫פתאום בוז'י הרצוג, ‫זה לא שואה, אבל זה דומה לשואה. ‫זה כמו השואה, אבל זה לא בדיוק. ‫אני רוצה להפנות אתכם. לאחד מהפרקים שלנו, שלי ושלך, שאינני זוכרת את מספרו למניינם, בו דיברנו על כך שיש זילות של המילה נאצים. נכון. וזה היה לפני אוקטובר. כן. אמרנו, על כל דבר אומרים נאצים ושואה וזה, ואנחנו במצוקה של נאצים, וצריך עוד. אז הנה, באו. והנה, יש לנו חגיגה. יש מספיק. היה עוד משהו ביום השואה, הוא בטח גם יהיה ביום הזיכרון, ככה אני ככה חושב, שהיה קטע של לצלם פוליטיקאים נרדמים ב... כן. בתקסים. כן. אז אורית סטרוק ממש נרדמה. ממש גם נרדמה. גם היה את זה ביידן, נכון? ביידן תמיד רודפים אחריו כן, שהוא נרדם בכל רדום. מיני מקומות. סליפי ג'ו. כן, קורא נכון, לו, קורא לו טראמפ. שזה כאילו, כאילו זה שיימינג שינה כזה, כאילו עושים להם שיימינג שינה. שיימינג. כן, שכאילו, הרי בטקסים פומביים, צריך להגיד את האמת, זאת אומרת, כן. עם, לא כל הטקס את נורא נורא מרוכזת, ועם הריפוט של הכיסא הוא מאוד מאוד נוח. מאוד נוח. אז משהו במונוטוניות של הטקס, ובאנשים שחולפים ומדברים, ובמיקרופון, ובנוחות של הכיסא, וזה כבר ערב, וזה גם ככה, אז אני די מבין את אלה שקצת נרדמים, מנקרים עד נרדמים. ללא ספק. כן, כאילו אפשר להבין את זה. קולנוע, סרט צרפתי, כיסא נוח, מיזוג טוב. ככל שאתה מתבגר, אנחנו פשוט עדיין עוד לא ב... אנחנו בדרך. אתה ישן בכל מקום, שהוא לא לילה ומיטה. אמא שלי נרדמת בכל סיטואציה שאיננה לילה ומיטה. זה נכון. שים אותה בכביש, אפולה בית שן נוהגת, נרדמת. שים אותה, הולכת לדיקור, היא הולכת לדיקור רק כדי לישון. אני אצלי, אני רדף, סביבי בחטים. כל מקום, אבא שלי גם, אבא שלי, זה הבדיחה שלנו עכשיו עליו, שהוא נרדם תוך כדי פעולות, תוך כדי אכילה, אנחנו עושים תוך כדי דיבור בטלפון. זה נכון, זה נורא הגיוני. נרדם תוך כדי עשייה. כן, כי את סוחבת שינה מכל סוחבת עייפות תפסו אותו קצת מנקר בזה. הבעיה רק שבאמת, אם אפשר סימבולית, סימבולית רק, לא להירדם באמצע טקס יום השואה. נכון, נכון, אם עצר בממשלה. כן, שהרגע אמרת ש-20-30 זה עסקה גרועה. נכון. זה אתה אמרת גרועה, וזה היה מצחיק, שמעתי את זה. שאתה, כן, 20-30. לא רוצה את העסקה הזאת, עסקה שאיננה. זה מה שאמרת, ויש לך נחת רוח. כן, נכון. פשוט להירדם, זה פחות מתאים. כן, הסיטואציה שהיא כל הדברים האלה, זה פחות. אבל עצם השינה אפשר להבין אותה. כן, כן, שיינינג. בדיוק ככה. אז זה היה יום השואה. רגע, קרן פלס, רציתי להגיד, ראית את הרעיון? כאילו זה רעיון על מה שהיא לא עשתה. כן. תמיד הרי מתראיינים על דברים שאת עושה. כן. על תקליט חדש שיצא לך. כן. על סרט שאת מחכבת בו, whatever. פתאום היא מתראיינת על שמועה, שהיא אומרת שלא הייתה ולא קרתה. כן. שמועה שהסתובבה. כן. אפילו הסתובבה פה. ממש פה הסתובבה. אפילו פה, ממש פה הסתובבה, חזק מאוד, עם פרטים, פרטי פרטים של לא, מה שקורה. לא היה הרבה פרטים. לא הרבה, היה ממש... היו שני פרטים, שלושה פרטים, זמן,
גבר, אישה, מלון, אילת. נכון. חמישה פרטים, ועם זה שיחקנו. מישהו פה בחדר סיפר לי את השמועה הזאת, ואמר לי, בשישי באוקטובר, בין השישי לשביעי, חליבה, עם קרן פרס במלון. כן, נכון. ואז... זה הייתה שמועה כל כך מופרכת, שאני לא הפצתי אותה אפילו. אה, לא? לא. היא שמועה מעולה, אגב. מעולה. היא שמועה מעולה. אני השארתי אותה לעצמי איזה חודשיים. נו. ואמרתי, אוקיי, אם לא יצא ממנה משהו, אני אתחיל לספר רגע לקרובים לי, כי זה כל כך טוב. איזה, מה, יש לך חוקים לגבי שמועות? מה אני עושה עם שמועה שקיבלתי? כי למה? למה סתם? כי סתם, כל החיים הם סתם, מה זה למה סתם? זה נכון. אז לוקח לי זמן, אני מתבשלת, אתה מכיר אותי כבר. כן, התבשלתי עם השמועה בעצמי. ואז כאילו אמרתי לעוד איזה שני אנשים ש... גם הם אליהם לא הגיעה שמועה. אה, אוקיי. היא הייתה חזקה מאוד, אני שמעתי אותה מכמה מקומות, והפצתי אותה בכמה מקומות. אז ככה, יכול להיות שגם אני הפצתי במקומות. אבל לא מספיק, אתה רואה, הפצת לאנשים שלא הפיצו. תראה, אם היא באה לטלוויזיה והכחישה, וזה מה שהיא עשתה, אז כנראה שזה לא היה, או בטוח שזה לא היה, כן? אבל... דניאל אמרם, הוא אמר... הוא עשה על זה קטע, אני לא יודעת אם הוא אמר על זה, שהיא הגיעה להפיץ, להזים. אולי זה מתן בלומנטל בסוף הזה, תמיד זה הוא. הוא מצחיק והוא לא. אז שהיא הגיעה להזים שמועה, שאף אחד לא ידע ממנה, ואז הוא הקריא את התגובות, וכל התגובות של הכתבה, או אליו, מה זה, מי זה, למה זה, מי בכלל, מה פה, מה פה. הקטע היא שהיא אמרה, היא סיפרה סיפור אחר, זאת אומרת, היא אמרה, הוא שאל אותה, זאת אומרת, לא ראיתי זה, מה? הוא שאל אותה, מה עשית בשישה באוקטובר? אני הייתי עם ראש המלל, אפילו לא יודעת השמות, אין לי אפילו להגיד את זה. ראש המלל, ראש, מה יש עוד? יש ראש, זה ראש המלל, ראש פיקוד דרום. ראש פיקוד דרום, מנהל אגב לוגיסטיקה. ואני אומרת להם, בואו למלון, נלך לישון. פתאום פורץ את זה. פתאום מיר וסיקה היה קוראים. זה השמוע. בקיצור, אז היא אומרת, בכלל הייתי בבית, ומה עשית כאילו בבית בשישה באוקטובר בלילה? בדיוק סיפרנו לילדים, בישרנו לילדים על הפרידה. וואה. עכשיו תחשבי על, כן. על העיתוי. כן. שישה באוקטובר, נכון, היא לא הייתה שם באילת וזה, אבל היא ישבה עם הילדים ועם נועם, וסיפרו לילדים על הפרידה. כן. עכשיו תחשבי על הילדים, כן. בבוקר המחורת. וואו. מה הם צריכים להתמודד? זאת אומרת, כן. גם עם זה, וגם עם זה. זאת אומרת, זה לא הלילה הכי נכון לספר סיפורים. לא, כאילו, תחשבי את קמה לשבעה באוקטובר, ויש לך גם את הסיפור האישי שהוא מאוד מאוד קשה. כן. וואו. וגם את הסיפור הלאומי שהוא הכי קשה בעולם. לא נעים. יכול להיות, שוב, יכול להיות... בבקשה. שזה גם, זה סיפור כזה טוב, שפשוט היא החליפה את הסיפור של חליבה בסיפור עוד יותר טוב, שעל זה אף אחד לא יגיד לה, לא. אז, ועכשיו הילדים יבואו ויגידו, לא. לא סיפרו לנו כלום. אנחנו היינו מהילדים של אביב גפן, ושני פרידן תחתנית. נכון, תחתנית מישהו חדש, עשיר מיליארדר. איזה, אין לה טייק בגברים. זה כמו יפים ואמיצים מה שקורה. נכון. אני מרגישה שנהיה לנו היפים ואמיצים. זה נכון. יש להם קווי עלילה מוזרים. ועשירים. כן, כמו יפים ואמיצים, ברוק רידג'. אה, נכון, נכון. זה קווי עלילה שלא קשורים לחיים שלנו. כן, כן. הם עושים מה שהם רוצים. איך היא השיגה עכשיו אותו? מיליארדר. כן. הוא הציג, עובדת קטרינג. לא, אבל גם אין לסייק. בת 28. אבל לאישה, גם לגבר, אבל יש טייפ שאת, כאילו, את אומרת, את זה אני אוהבת. עכשיו, אביב גפן זה שיער ארוך, זה הולך יחף, יש לו אגו, יש לו כישרון, מוזיקה, זה לא הטייפ החדש שהיא השיגה, זאת אומרת, זה מישהו אחר לגמרי. כן. אבל... החדש, לפי התמונה, אני לא מכיר, יכול להיות שאיש העסקים הזה, המיליארדר, הוא גם הולך יחף ו... והוא פורט עליי מיתר. ספר לי, מה השאיפות שלך? תראה, בגיל כזה, את כבר לא הולכת על שאיפות ועל... אבל טייפ, יש כאלה שאוהבים את הטייפ. או הפוך, בדרך כלל זה אותו אחד, או הפוך. למרות שאביב גפן הוא גם איש עסקים מיליארדר כנראה. כן, לא, הוא עושה כסף מהמוזיקה. אני ראיתי שיש לו גולף קאר. אבל הוא עושה כסף מכישרון. אני אסם לסטטוס שלי, אני רואה גולף קאר, אני רואה שיר, קלאב קאר. זה החלום שלי, הבן שלי רוצה לקנות לי ליום הולדת. באמת? כן. אה, נייס. קלנועית או קלאבקה. זה יותר זול קלנועית. מעניין. אז הוא גם עשיר, הוא גם עשיר, וגם אצלו אין טייפ, לאביב. לאביב גם אין טייפ, נכון. כן. הכי אין טייפ זה... זה ארנולד שוורצנגר. אוקיי. הוא הכי אין לו טייפ. כן. כי הוא היה עם מריה שרייבר, קוראים לה. נכון, יפה. יפה, כן, כן, יפה מאוד וזה, כן. ואז הוא הלך עם העוזרת בית שלו. כן.
שזה... גם חנוך לוין עשה את אותו שטיק, הוא הלך עם פעמיים עם העוזרות בית שלו. עם לילן ברטו. לילן ברטו, היא לא הייתה, לא, הייתה מישהי אחרת, המיתולוגית. כן. והוא בגד בה עם העוזרת בית. ואז נהיה עם העוזרת בית, ואז הוא בגד עם הבייביסיטר. כי זה אנשים שלא יוצאים מהבית, והם נתקלים ורק אנשים... נותני שירות. בדיוק. ארנולד שוורצנגר, הוא אתה יודע, הוא בא בבית. חבל שהוא לא היה בעידן הוולט. או, בואי, תיכנסי. תקשיבי, טוב שבת הפיצה, שמי רגע. אני רוצה לדבר איתך על משהו. את הולכת יחפה. שזה הטייפ שלי. כזה כל אחד שמגיע, אתה הולך לבגוד בי עם העוזרת בית הזאת? לא יקום ולא יהיה, אני ראיתי איך אתה מסתכל עליה. לא, עוזרת בית, יש בזה משהו... משהו מעניין. בהכל יש משהו מעניין. כשאתה מתעניין, הכל מעניין. נכון, נכון. כשאתה לא מתעניין, אז שום דבר לא מעניין. כלום לא מעניין. נכון. טוב, תראי, הדלקת המשואות. אוקיי, זה העניין באמת נורא נורא רחב. גם יש מלא מדליקי משואות השנה. מה? גם זה ביחד גם. יש שלישייה מדליקים ביחד, שלושה ביחד, ארבעה ביחד. עשו את זה כמו ועדות כזה, ועדת קישוט, ועדת הסברה, כל המסבירים, נתנאל, יוסף חדד. אתם ביחד, תדליקו. מי עוד הסביר לנו? כן, עכשיו, בהדלקה ביחד זה גם, אז אחד ידליק בסופו של דבר, זאת אומרת, בין השלושה. את ההדלקה עצמה. את ההדלקה עצמה. עכשיו, הם רצו לתת לשדר הספורט הארגנטינאי, החמוד הזה, שכל זמן הזכיר את החטופים אופליה, אופליה. כן, נכון. הוא מוזמן להשים משואה מארגנטינה, שזה. הקטע הוא שאמרו לו, סבבה, תבוא וזה, אבל תבוא בכוחות עצמך. אנחנו לא מנממן לך את ההגעה. אז אמר, אני לא רוצה להדליק, אני לא מגיע, אני לא אממן את זה בעצמי. אוקיי, חמוד. מצד שני, את יודעת, ולאלה שבארץ מממנים את ההגעה, מממנים להם את ההגעה. את המונית? את המונית, את הזה, אני לא יודע איך זה עובד. הוא בא מארגנטינה, זה קצת כבד על המדינה עכשיו, את ה-5,000 שקל האלה, להביא אותו, להחזיר אותו, זה קשה. אז הוא לא ידליק. כל הכבוד. אני הייתי באה. אני הייתי שמה את הכסף על זה. כן? אם היו מזינים אותי להדליק בארגנטינה עכשיו משואה, מה אכפת לי? כן, זה המון כבוד, אבל... מצד שני, מדינה במלחמה עכשיו, מה אני צריכה עכשיו להסתבך עם זה? אפרופו זה, קרן פלס נסעה לאירוויזיון על חשבונה אישי, כי היא לא הייתה במשלחת. כן, אז היא מימנה את זה. הקטע זה לא הכסף וזה לא הזה, זה כאילו ש... העיקרון. זה העיקרון, שאת צריכה פתאום לממן משהו שאת חלק מהאירוע. הכל זה העיקרון, אין, כסף זה רק בראש. זה, אין לזה שום ערך אחר. זה רק... כן, הם לא שילמו, הם הזמינו ולא שילמו, זה כאילו אגו, עיקרון, זה הרבה דברים שלא קשורים לכסף. נכון, והרבה פעמים גם שמשלמים עליך, או משלמים עלייך, אז ההרגשה היא הרבה פחות טובה. לא משנה, לא בסיטואציה הזאת, אבל לפעמים המחיר שאתה משלם על שמשלמים עליך... אוי, לא שווה. נכון, אבל בפרטי, לא בציבורי. אם מוסד מזמין אותי, אז... כן, אבל אז אתה צריך להתחנף, ואין, תודה רבה, וואי, מקסים, וואי, יאללה, יאללה. והייתה דניאל גרינברג שכתבה, אחרי שנתנו להשים משואה לעברי לידר, אביב כנר ואוליאל, אז היא אמרה, ביקום מקביל היו נותנים לאייל גולן, להדליק את המשואה. נכון, ביקום מקביל. זה, אני לא ממש... לא ביקום שלנו. אם כל העניין זה ייקום מקביל, אז... באמת, לא, הכל שגם, פתוח. יכול להיות שגם ביקום מקביל, לא היו גם כל הדברים לא שהיו, כל עם הסיפורי, פרשיות. סיפורי, סיפורי, וזה, אתה יודע, לא, ביקום המקביל... באמת, הכל פתוח שם. נכון. זה לא היקום שלנו, נכון. זה מקביל לגמרי, ו... כן, שם לא... באמת הכל יכול לקרות. עכשיו, המשואות זה... קודם כל, זה טקס שמירי רגב עושה. נכון. ורק היא עושה אותו. כן. זה כבר לא ועדה או משהו. לא, זה רק היא. זה ממש הבייבי שלה. וגם היא אמר לזכותה שהיא מכניסה את עצמה לאירוע. זאת אומרת, זה לא אני עושה את זה וזהו, אלא היא משנה את הליינה ומכניסה את זה, ומוציאה את יושב ראש הכנסת, ומכניסה את ביבי נתניהו, ועושה צילומים לשר נתניהו. זה כאילו ממש שלה. כאילו, היא כמו קרן פלס של היא היוצרת. פעם שמעתי שקרן פלס אמרה, אמרו לה, לא מבאס אותך, את זמרת, לא מבאס אותך לכתוב שירים לאחרים שהיא כתבה להראל סקאט את ואת. אז היא אמרה, להפך, אני כאילו, יש לי עוד שיר עכשיו. נכון. כאילו, אני עוצרת, זה גם שלי. נכון, אני יכול להבין את זה. אז עכשיו מירי רגב, היא הטקס בכלל. כן. היא המשואה. נכון. עכשיו, יש, למה, אני אסביר לך, כל המדליקי המשואה היום,
בדרך כלל זה כל מיני כאלה, תרם לפנימייה, לילדים, מסכנים במגדל העמק. כן. הקימה פנימייה לילדים במגדל העמק. דברים קטנים שהמדינה לא עשתה. נכון. ואנשים טובים עשו. והם נטלו את זה ולקחו על עצמם ועשו וכל הכבוד. השנה מדליקה משואות, זה דברים גדולים שהמדינה לא עשתה. זה מראה לך, וואו, אני הצלתי אנשים, נכנסתי עם נגמש, וואו, אני הסברתי אותנו לאומות, אוקיי, אני, זה כאילו, וואו, המדינה לא עשתה כלום, כאילו, בטח שצריך 400 מדליקי משואה, אין אף אחד, אין מדינה, אין מדינה, ובטח שהיא גם לא הגבילה, כל מי שעשה משהו השנה שיבוא. הם הצילו, באמת, אבל זה דברים ענקיים, זה הצלת נפשות, וזה להילחם, וזה כל מיני דברים מטורפים. ועכשיו זה גם כל כך פרוץ, אני קבעתי, יש לנו כמה אמהות מהבית ספר, שאנחנו נפגשות מדי פעם, אני תמיד מבריזה, אבל תמיד אני אומרת, אולי אני אבוא, יש סיכוי, והם קבענו להיפגש ביום חמישי, זאת אומרת, ממש היום, ואתמול רותם, אחת מהבנות, כתבה שהיא מבטלת, כתבה כזה בקבוצה, אני נאלצת לבטל, וישר אמרתי, יש! יש, זה לא יקרה? כן, איזה כיף שדברים מתבטלים, כי גם ככה אין לי כוח להבריז. כן. איזה כיף שזה מתבטל. אז לא צריך איזה. אבל נכנסתי רגע להודעה, אני מבטלת כי קראו לנו להדליק משואה. וואו, על מה הם מדליקים משואה? מה, זה חברה לגן מדליקה משואה? אתה קולט? חשבתי שהיא צוחקת איתי. לא, היא הקימה, יחד עם עוד מספר בנות טובות, את פורום נשות המילואימניקים. נשות של המילואימניקים. כן, כן. וקראו להם להדליק משואה. יפה. מה זה יפה? עכשיו, אתה יודע, זה פוגש אותך כבר בכל מקום. נכון. זה פגישה עם אמא, אני לא יכולה לבוא. רגע, יום חמישי שלי משואה. אני במשואות, אני מדליקה, אני... מחר אני פרס ישראל, שנייה רגע. נכון, כי הגיבורים זה אנחנו. אוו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 ו
וואו. את דופקת למעלה, ואין, אין, אין, כלום. אין כלום, אין שום אין דבר. כלום. זה אנחנו, זה הציל, זה עזר, זה תרם, זה הקימה. עד כדי כך שמירי אמרה המשואה, זה נקרא, כן, המשואה האחרונה. לחטופים שלא באו. לחטופים, היא תדלוק לבד. אני, כן, אני... כמה לא הבנתי את הקריאטיב. אני לא מבין את, מה הקריאטיב? את הסמליות הזאת שלה. מה הקריאטיב? כאילו שהם לא פה, אז... ומי הדליק את זה? זה שלי? יודלק. לא יודע, זה יודלק אותו. די כבר. אולי עדיף שיחזירו אותם, אני חושב שאם יחזירו אותם, ניפטר מכל הקריאטיב הגרוע הזה. נכון, אולי זה מה שישכנע אותם להחזיר. זה קריאטיב ממש גרוע. פשוט שכן, יחזירו אותם. הייתי ביום, בסוף שבוע, בתל אביב. מה די, עוד לא אמרתי. לא, היית בסוף שבוע, זה כבר ההתחלה של משהו. למה לא הרמת טלפון? איפה היית? היינו באיזה מלון בתל אביב, קיבלנו איזה דיל וזה, מלון בתל אביב וזה. טיילנו ברחבי, הלכנו עוד יום שישי, איך קוראים לזה, לשוק. איזה שוק? לשוק הקרמל. הקרמל. שוק הקרמל. מתחילים ללכת בשוק הקרמל, נכנסים לאיזה מקום, לאיזה מקום כזה. כן. דופקים, לא דופקים בדלת, אלא נכנסים וזה, הוא היה קצת חשוך, והוא היה מעניין קצת, וזה, אנחנו מסתכלים פנימה ריק, ומישהו מנגב כוסות. אוקיי. מסתכלים, מסתכלים, אני רואה, לא אחר, ממש, זה מעניין, כאילו, לראות מקום שהוא, את יודעת, תתרוקן מהאדם, ויש שם מישהו אחד, וזה, מנגב כוסות, אני רואה, זה רון כחלילי מנגב כוסות. זה חמוד. אני מסתכל, אני כאילו לא מאמין שאני, למה אני רואה, אני אומר, זה רון כחלילי, הוא מנגב כוסות באיזה, אני אומר לו, היי, מה קורה פה? אז הוא אומר לי, היי, פתחתי מקום. אמרתי לו, אתה פתחת מקום? כן, פתחתי מקום. יו, אתה עושה את הטוב. פתחת מקום, מה זאת אומרת פתחת מקום? הוא אומר לי, זה פאב חדש, כאילו, עכשיו, לא שמעתי על זה לפני, זה נראה לי קצת הזוי. רק נגיד, רון כחלילי, יוצר תוכן מזרחיסטי ודוקומנטריסט, עשה את הסדרה שדיברנו עליה פה, המשתכנזים. נכון, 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 ויוצר טלוויזיה וזה, ורון כחלילי. ורון כחלילי. והוא אומר, כן, זה היה חלום של לפתוח מקום, והיה איתו עוד מישהו שהם פתחו ביחד את המקום הזה, אבי אוחיון, כן. פתחו מקום בתל אביב, אמר לי, בוא, אני חייב לראות מה אני עשיתי פה, וזה, ומראה לי, והמקום ריק מאדם. אמרתי לו, אז למה אין אנשים? הוא אומר, אני בחמש, אני סוגר. אמרתי לו, אבל זה יום שישי בערב, כאילו, לא, אומר, בחמש אני סוגר, בשבע אני סוגר ביום חול. עלינו איתו למעלה לראות, כאילו, יש איזו ספרייה כזה, הוא אמר, זה מקום שבאים ליהנות ותרבות, תרבות ולשתות. תת תרבות זה נקרא. איך את יודעת הכל? כי קראתי, הוא כתב איזה פוסט. אה. וקראתי את הפוסט.
ואתה יודע מה מצחיק? הוא כתב פוסט ענקי על זה שזה היה חלום שלו, הוא פתח בית קפה שנקרא פתת תרבות, ויש שם חוגים, ויש שם העשרה, ויש שם הרצאות, ויש שם הכל. כן, כל זה הוא אמר בעל פה, הוא אמר לי בעל פה. ויש שם זה ומפגשים, וכל החיים חלם, ושזה יהיה גם קולינריה, וגם זה, וגם פה, וגם שם, וגם זה. וכאילו, אתה מסתכל, אתה אומר, יו, אני אולי אלך לשם, אני אולי אלך לשם, ואז הוא כותב שזה בשוק הקם, אתה, איך אני אגיע? עכשיו אני צריכה לתכנן, עכשיו, ותראה אותך, במקרה הגעת, אני אומר, באמת, מטורף. במקרה של זה, שגם את לא יודע למה הצצתי לתוך זה, אני לא מצצתי למקומות שהם סגורים. אז היה וייב של סגור. איזה קטע, זה ממש... במקום נחמד? מקום נראה ממש נחמד בתמונה. מאוד, כשהוא ריק אז הוא מאוד נחמד, אני לא יודע מה קורה כשזה מלא אנשים, אבל מקום מאוד נחמד, רק שלא יהיה מצב שהוא כאילו, שהעובדים שם יהיו מזרחיים, ומי שבא ליהנות זה אשכנזים. והם ישרתו את ה... ישרתו את הזה. או, הפוך. אחרי משמרת יהיו משתכנזים. לא, אני לא יכולה לעזור, אני משתכנזת. אני רק מכניסה, אני לא... נכון, תמיד אחרי משמרת זה לא... הוא לא עוזר בה. להביא מזלג. יש מקומות שכיף שהם ריקים. שאתה לא מרגיש בודד. שכאילו, עדיף לך שהם יהיו ריקים. כן, נכון, נכון. רוב המקומות. לא, לא יודעת. נגיד להיכנס למועדון ריק, אני אוהבת. אתה מבין מה אני אומרת? בסוף שלו או לפני שכולם באו? לפני שכולם באו. מתי זה יצא לך? יצא לי כמה פעמים. גם כשהייתי ילדה, כן. כאילו ילדה ב... כן. ב-20? בקיבוצים. בקיבוצים, להגיע שיש את המוזיקה, ואז... וכאילו את מחכה כל הזמן שיבואו אנשים? לא. וגם עכשיו יצאתי עם חברים כמה פעמים, יצא לי להיכנס למקום ריק. וממש אהבתי את זה. כן, יש בזה משהו שאת יודעת, כאילו, לראות את המקום עוד לפני ש... כן. עוד לפני שהכל מתחיל, עוד לפני שהאירוע קורה. כי אז אתה גם, אתה לא נבהל שמגיעים האנשים. כאילו, אם אתה נכנס למקום שהוא עמוס אנשים, אתה יכול להיבהל. נכון. ואם אתה... הם באים אלייך, כאילו. הם מצטרפים אליי, אני כבר שם. אתה לא שם לב לגדילה של המקום, אתה המקום. נכון, זה כבר שלי. הם מסתכלים עלייך, אומרים, אה, זאת כבר פה. כן. מעניין. כן. טוב. אז אני רציתי להגיד לך משהו. כן, בבקשה. משהו שקרה לי, אני בוועד כיתה, אוקיי? בוועד כיתה, לא יודעת אם אתה יודע, יש לו פעולות מאוד... מאוד מעצבנות, כאילו, לטובת השליטה... כסף, לא? כן, לטובת כאילו להיכנס כאילו לדלת, לשליטה כזה, בין להיות בקשר עם המורה, עם המנהלת, שזה נגיד מה שאני אוהבת, אני צריכה עכשיו לאסוף כסף לגיפט קארט של העוזרת. כן, כן. לזה, לזה. ואחד מהתפקידים זה פלאפל ליום העצמאות. יש מסורת שילדים אוכלים ביום העצמאות בפלאפל. אז מה, כאילו צריך לקנות את הפלאפלים? צריך לקבל הצעות מחיר, ולקנות את הפלאפל, ולקנות את הפלאפל. כן, כן. ולקבל הצעת מחיר. זה נשמע קצת, אבל זה הרבה. לא, זה הרבה, זה כאילו... זה עבודות שהם לא בשביל. זה גם לדאוג שזה יבוא בזמן, לא? כן, כל זה. הרבה, הרבה. ותמיד יש כאילו... עוד דברים כמו צלחות, נכון, מפיות, נכון, שזה goes without saying. כן, ברור, מפה. כן. אוקיי, אז ניצן, חברת הוועד, שהיא עושה הכל, היא אמרה... היא יושב ראש הוועד? היא יושב ראש הוועד, ללא ספק. ואת סגן יושב ראש הוועד? אני שותף שקט, כן. ויש שני מקומות שמוכרים את הפלאפל. אחד שמוליק, ואחד אני לא יודעת השם שלו. ואז התחילה להגיד לי, הוא לוקח ככה, אתה נכנס פה, הוא לוקח שקל וחצי לכדור, הוא לוקח סלט, זה 12 שקל, באמת המון דיטיילס, לא, אין לי כוח לזה. ואז התחילה להביא לי הודעות מהורים מכיתות אחרות, ובהודעות כתוב, תשמעי, ההורים אמרו שהם הזמינו, ככה כתוב לי בוואטסאפ, ההורים אחרים אמרו שהם הזמינו פלאפל מפורק, ומפורק זה יותר זול. כן. אני אומרת, אוקיי. דווקא גם יותר טוב, אני חושב. שכל אחד ירכיב לעצמו את הזר, קחתי חצי פיטה, שמתי שני פלאפל, קצת קרוב, וזה שלי. אני מבינה מה שאתה מתכוון. אתה הבנת שהיא אמרה, הזמינת... פלאפל מפורק, מה חשבת? שזה רק סומסום וטחינה ואני צריך להרכיב? אני קראתי את זה, כי ידעתי שיש שניים, יש את שמוליק שלה, ואני הולכת ויש עוד אחד. אז חשבתי שהיא כתבה, הם הזמינו פלאפל... מפורק? מפורק. אומרת, מי זה פורק? מה, נכנס עוד דמות שמכינה פלאפל? עכשיו, אני לא התעסקתי בזה. כל הזמן, ההורים הזמינו מפורק, הזמינו מפורק. אני לא התעסקתי בזה. עד שהיא אומרת לי, תלכי לשמוליק, תזמיני. אמרתי, את יודעת מה, אני אלך לשמוליק ודי. ואני לא רוצה לשמוע יותר על הפורק הזה, אני דיברתי עם עצמי. אמרתי, אני הולכת לשמוליק, אני מזמינה משמוליק. שמוליק אני מכירה, שמוליק זה. אני מביאת הצעת מחיר, אני מביאת הצעת מחיר, וזהו. אני הולכת לשמוליק, אני אומרת לו, כמה עולה לי פלאפל? תסדר לי את זה במנות, תסדר לי את זה בזה. תוך כדי שאני אצל שמוליק, היא שולחת לי הודעות מהורים כזה, מועבר, מועבר. תגידי לה שתזמין מפורק. מפורק הרבה יותר זול.
אז היא אומרת, אולי באמת כדאי שתזמיני מפורק. אני אומרת, חמודה. אני אצל שבוליק. אני כבר אצל שבוליק, אני לא מאמינה שאני כזאת סתובה. אני אומרת לה, אז אני כותבת לה, תזמיני את. אז היא אומרת לי. מתחילה לריב איתה. אני אסע עכשיו עד לפורק, שזה צד שני של העיר. אני לא אסע עכשיו לפורק. אני לא יודעת איפה הוא, זה מקום אחר. אני אצל שבוליק, אני לא אכנס עכשיו למונית ואסע לפורק. תזמיני את, אני אומרת לה, אבל אני אצל שבוליק. היא אומרת, בסדר, תזמיני אצל שבוליק, תזמיני מפורק. אני אומרת לה, אני לא יזמין מפורק. תלכי את. וברגע שאמרתי, תלכי את לפורק, אז היא הבינה שכנראה, חלה טעות. יש בעיה כאן. יש בעיה לשונית. אגב, מאכלים. וואו. סטמה. רציתי להגיד לך. ומאז, אני לא יכולה לשמוע את המילה מפורק. כל מה שאומרים לי, זה מפורק. זה קטע כאילו חדש של מפורק. יש את הסושי מפורק, כל דבר מפורק. בטח, הכל מפורק, שניצל מפורק. אפרופו מאכלים, יש עכשיו פרומו למאסטר שף, הטוסט המושלם. עכשיו, לא יודע, אם ראית, לפני כמה שבועות היה איך עושים פתיתים. עכשיו זה, תגידי, זה מאסטר שף? זה כאילו, מאסטר שף, את מצפה כאילו שיעשו דברים, לא עשו דוח, מה זה טוסט? כן. למה הם מגיעים למקומות האלה? למה הם עושים את זה? אני לא יודע, זה כנראה שטאפים, אוקיי. אז הם צריכים לעשות, לא יודע, כנראה שטאפים, גבינה צהובה או משהו כזה. עכשיו זה קורה הדברים? עכשיו יש פרומו כזה למאסטר שף, הטוסט, עכשיו, מה זה טוסט מושלם? כל טוסט הוא מושלם. לא צריך הרבה לעבוד על טוסט. טוסט, שני לחמים, גבינה צהובה, זה כבר עולם. כן. הוספת גבניה, בסדר, קצת יותר, קטשופ, בסדר, כאילו, אין כאן הרבה מה לשחק. כן. איך אפשר מאסטר שף על... אני גם לא אוהבת מורשת קרב על דברים פשוטים. אתה מבין? כן. גם ככה כל הפלצנות הגיעה לאוכל, זה לחם מחמצת שבאה עליו עם הזלזול. נכון. אל תשגותי עכשיו עם טוסט. כן. כאילו, אל תשגותי. גם למה הם ירדו למאכלים קטנים? אני לא מצליח להבין את זה. למה הם ירדו למאכלים בסיסיים? יכול להיות. את רוצה לראות, את רוצה להיות את הממולאים המורכבים, את רוצה להיות, לא יודע מה, דברים שהם לא הבסיס, לא הבייסיק, לא הלחם והחמאה, לא הלחם והגבינה הצהובה. לא הלחם והמרגרינה. בדיוק. יכול להיות, ואני פה מביאה דעה שנדמה לי שקראתי אותה. לא בטוח שככה, קראתי איזה טור בוואלה, שהמאסטר שף, בגלל המלחמה, היא מצאה איזה שיטה להביא את הצופים, זה מה שכתוב, אבל לא כתוב, להביא את הצופים, ולחבר בין הרשתות החברתיות למה שקורה, לא יודעת, זה קשור לרשתות החברתיות, כמו אבא שלי, זה רשתות חברתיות. זה פעם היה פורום. זה במדיה החברתית. פעם היה פורומים, כל דבר, הייתה מישהי שכל הזמן, קראתי בפורומים, אני לא יודעת, בפורטל, זה בפורטל, לא יודעת, אולי זה קשור למלחמה, אולי אין להם כוח להשקיע. זה נשמע לי כמו, כן, זה נשמע לי כמו איזה עולם תוכן חדש. עכשיו נעשה כאילו מנות מוגזמות, אנשים גמורים, אנשים כאילו בבית. אז בואו נרד למטה, אולי, אולי זה הכסף שהם קיבלו. כן, נראה לי שזה שטאפים, הכל שטאפים, הכל שטאפים. הכל שטאפים. טוב, אירוויזיון, מה קורה? מה הולך? אנחנו, מה... אני מה זה מתבאסת שאנחנו מקליטים את זה לפני החצי גמר? למה? אנחנו בטוח עולים לגמר. בטוח, ואני פה מבטיחה לקהל המאזינים שלנו, כן. שבגמר, מתי כן. זה הגמר? יום שבת. יום שבת זה הגמר? כן, אנחנו למה? עושים לייב. זה נורא מאוחר, לא? לא אכפת לנו. לא אכפת לנו? אתה רוצה לעשות מהבית, בוואטסאפ? אנחנו נחשוב על זה. אני רוצה לעשות, אז אני אעשה אותם. כמו הפרק עם ההודעות הקוליות, כזה אנרגיה. לא, לא, נעשה, נעשה משהו, נעשה משהו. אולי נעשה משהו, אוף טוב. אוקיי, בסדר, כן. אז אני מאוד מתרגשת. אני לא כל כך, אני לא כל כך מחובר, לא לשיר, לא לאירוויזיון, זה רק לסידורי הבטחה, אני גם בטוח שלא יקרה שום דבר. וזהו, זה נגמר. הלך ראש השבק, הלך למלמו, כן. כדי לסייר שם, כן. לראות שעם צוות הקילה, בטח הוא הגיע, אמר, לא, לא, הכל טוב, הכל טוב, תתפזרו, לא קורה שום דבר. לוקח איתי גדוד של שני אנשים, וצ'יישרים. וזה, ובוא נראה מה... כן, אז בקיצור היה שם, לא יודע, כאילו, יש המון המון... על האירוויזיון, אין את האירוויזיון עצמו, אי אפשר לא ליהנות מהשירים, לא ליהנות ממנה, לא ליהנות מההופעה, כל כזה על זה. כן, קודם כל... קצת מעקר את התחרות השירים שהיא הפוליטית. אתה לא בן אדם ש... בוא נגיד, רואה מעיין רגשי ואומר, הנה, אני אקפוץ לכאן, בניגוד אליי. נכון, זה לא... אני רק רואה מקום לבכות, אני נכנסת. אבל באיזה קטע לבכות? אני רואה את הנאמברים שלה, אני בוכה. שלה? של עדן גולן. למה? זה, כי אני... שלא שלחו שיר אחר? לא. אז מה? כי אני נזכרת בנובה ובאוקטובר, אני בוכה עכשיו מכל דבר שאני יכולה לבכות, כי אני כל כך מוצפת, really. אבל איך זה מה שמזמן לך בכי? כי התגובות, בתגובות קודמים, וואו, איזה מוצפת. בגלל התגובות.
כולם אומרים, וואי, זה מצמרר, זה מזכיר את הנובה שרוקדים, איזה יפה זה, איזה זה, ואני... באמת, אני לא הייתי עובד עליי. אני בוכה מזה. וגם אני אומרת לך, אני רגועה ממנה, כי אין לי את הזיופים, אמרת, דיברנו על זה כבר. ואני אוהבת הסמלה שאיתי בצללי עשה, שהיא כמו תכריכים. עוד פעם איתי בצללי, הוא עשה גם נועה קירל. הוא עושה הכל. הוא כל האירוויזיונים. גדול. ואני אוהבת את ה... דיברנו איתו גם פעם קודם. כן, אני זוכר, חמוד. אתה זוכר שנועה קירל הייתה כמה ראיונות עם נועה קירל ראית בשבוע הזה? היא התראינה כל הזמן, נכון? נכון. כן, לא, גם עם, בהקשר של אירוויזיון? כן, כשהיא הייתה שם, כל הזמן תראו אותה, ואת המשלחת, וחזרות, עם עדן פחות, לא? כי, כן, כן, היא גם פחות נוכיר אל עדן, כאילו. מדהימה, אני ממש נכנסתי, לא, באמת אני נכנסתי, ואני ממש בעניין, ו... כן, המון הצלחה שתהיה שם. אני שמעתי שיש לה משלחת סידורי הבטחה שאסור להם לצאת מהמלון, כן, נכון, נכון. כן. ואני חשבתי שזה מדהים. זה הכי טוב לא לצאת מהמלון. וואו, אם הייתה לך הנחיה בכל טיול בחול שאתה נוסע, כן. אסור לצאת מהמלון. איך כן. היית רגוע? ממש. מה עכשיו אתה צריך לחפש את השוק וינטג' שיש את הבית קפה שהאי הייתה שם והמליצה מאוד, ואת לא מוצאת את זה, את הולכת למקום אחר, את אומרת גם פה טוב. כן, זה נורא. לעמוד בתור לפיצה הכי טובה ברומא. כן, נכון, זה מיותר. מיותר. תשמעי, הייתה כתבה מאוד מעניינת על המיינה. את מכירה את המיינה? לא. אותה ציפור יפהפייה, גוף חום, מקור צהוב, שהחריבה את כל הציפורים האחרות. אנחנו גדלנו בעולם שהיו דרורים, והיו נחליאלים, והיו ציפורים רבות. מה? אני לא יודעת רבות. כלום. אז בבקשה. מתי? אז על איזה תקופה אתה מדבר? פעם, כשהיית ילדה. כשהייתי ילדה. היית הולכת ברחוב, ראית נחליאלי? ראית, מדי ראית פעם, דרורים. בסדר, דרורים לא יש כל... גם היום. דרורים. הלכו פחתו הדרורים. אוקיי. הלכו פחתו הנחליאלים. אוקיי. הלכו ואת לא רואה, לא חוכית ולא אדום החזה, שום דבר את לא רואה. מי אחראי? מיינה. מיינה. מיינה שהיא ציפור יפה, אוקיי. אבל פולשת, הגיעה אוקיי. לזה, והייתה כתבה בהארץ, היא ממש מסכנת את הטבע. אוקיי. היא פולשת, היא אוכלת לדרורים את, את הביצים שלהם, והיא לא נותנת להם להתרבות. היא מציקה, היא מלוכלכת, היא רועשת. מיינה זה ציפור מטורללת, היא ציפור מטורפת. אוקיי. ציפור מטורפת. מטורפת. וקראתי את הכתבה, כתבה מאוד מעניינת. בארץ? בארץ. ברור. ואחר כך הלכתי לתגובות לכתבה, כמו שאת מצטמררת מהתגובות. וכותב ככה, תגובה 77. כן. ילדי הגן הם הקורבנות הראשונים. יש להם המון שירים על ציפורי שיר למיניהן, אבל בשטח הם נתקלים בציפור אחת שאין עליה שירים. לדעתי, יש ללחום במיינה בכל הכוח ולאשר לכל אדם לחסל בהם. כותב נכון. תגובה 77. כן, תחשבי גם השירי הציפורים משנים. שריק, שרק, בול, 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 בלבל, לא, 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 לא. נכון. כל... מיינה לא הייתה שם לא, בשיר הציפורים. כל אלה כבר חיסלה, אני מבינה. כן. אורנה, מה לא, הבאת, לא הבנת מהכתבה? עם זה שהם הכל יפים והכל יפה, הן הורסות את המינים הקיימים החלשים יותר, ובעוד 10 שנים יהיו רק 2 מיני ציפורים. אז מה עשינו פה? איפה הדרור? איפה הנחליאלי? שכחנו אותם, צריך לעזור דחוף. וואי. תגובה 37, היא לא דובה ולא נחמדה, ואין בה שום דבר חיובי. גם לחובב ציפורים ממוצע, שאינו יודע עם מין פולש, יש לה רוע בעיניים, יש לה ציוץ על הפנים, אין בה כלום, אין בה כלום טוב. עכשיו נוסיף את עובדת היותה מין פולש וכל הנזק שנגרם. למיינה יש יצר הישרדות ואינטליגנציה, וכן, זה נורא לכל ציפורים הזוחלים והחרקים המקומיים. צריך להמציא שיטה אינטליגנטית לצמצם את האוכלוסייה. פעם נלחמו בערובים השחורים באילת על ידי עטימת ביציהם בשמן. מעניין אם זה עזר. וואו! מאות תגובות, אני אומר, מאות תגובות, מאות תגובות, וצילמתי לך רק חלק מהן. עד כמה אנשים נסערים רגשית מציפור שהיא גם כן קורבן. את יודעת, מה היא אשמה? היא עושה את מה שהיא יודעת. היא לא, בסדר, זה מדהים, אבל איך זה היה כאילו, בהתחלה זה היה פתטי בעיניי, ולאט לאט התעניינתי בזה. אתה רואה מה התגובות עושות לי? נכון. יש פה עניין. את חיה בתגובות. כן, יש פה עניין, יש פה עניין, יש פה סערת רגשות אמיתית, ויש פה, את יודעת, עוד משהו לכעוס עליו. כן. אף אחד לא עושה שום דבר. עוד תחום העניין. כן. עוד עניין להתעצבן. המיינה. המיינה. בדיוק ככה. שזה, את יודעת, זה... לא רק, לא רק דברים קורים על הארץ, גם בשמיים קורים כן, דברים. כן, בוודאי. צריך להיות ערים גם לדבר הזה. בוודאי, כן. יש גם הרבה דברים שהם קורים והם משפיעים עלינו. כמו הדבורים וכל מיני כאלה, אני לא יודעת נכון, עכשיו. נכון, כן. דבורים זה דבר, הם הולכים, הולכות ונכחדות, וזה לא טוב. תשמע, הכל יקר, אני לא יודעת אם אתה יודע במדינה, הכל יקר. בטח שהכל יקר. ובאמת הכל יקר. כן. וואו. ك
כן, הכל יקר. ממש יקר כבר בהגזמה. נכון, נכון. ונגיד, רציתי לקחת סוף שבוע במלון. כן. אוקיי? נכנסתי למלון, כן. לבוקין. כן. אתה יודע כמה עולה סוף שבוע במלון? אה, היית עכשיו. הייתי עכשיו, אבל זה היה במסגרת ארגון המורים והנחה ועניינים. כמה זה עלה? לא, 1,500. 1,500. כן. כאילו, 1,500 זה אחרי הנחה. כן, כן, כן. אתה מבין מה אני אומרת? זה דיל כזה, כן. כאילו, אני בראש שלי, כאילו, יאללה, אני אכנס רגע לבוקינג, אני אראה פה בטח 1,300, יאללה, 1,300, סבבה. כן. כאילו, לא, 1,300 זה לא מחיר כבר. לא, זה לא מחיר. זה לא מחיר. נכון. נכון? נכון. לא מחיר. כן. 1,500 זה אחרי הנחה. כן. כל המחירים מתחילים מ-2,600, וואו, זה המון. לילה אחד, סתם, אירות זה, שלוש וחצי, כאילו, די. לא, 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 לא. עכשיו, אנחנו יודעים מה קרה למלונות, הכל זה מפונים. כן. על מי אתם באים לעשות את הכסף? נכון. כאילו, שלוש וחצי, קרלטון, די, ממי, כל סדרות אצלכם, תורידי טיפה במחיר, מה עליי את באה? מה עליי את באה? זה נכון. וזה כל כך יקר בשביל יום שישי אחד לישון. כן. שחשבתי על הפתרון, ללכת ב3,500 שקל, לזכור דירה בקריית שמונה. כן, יפה. יפה. נכון. להתפנות ממנה. כן. וללכת למלון. זה מצחיק, את יודעת שהיינו במלון עכשיו. כן. זה, את רואה את המפונים, הרי אין להם שלט על הראש מפונים. כן. אבל הם מתנהלים אחרת במלון. את רואה שהם לא אורחי המלון. כן. יש להם משהו כבוי בעיניים, הם עצבניים, אין להם כוח להיות שם, לעומת אלה שמשלמים כסף כדי להיות שם. יש להם משהו כבוי בעיניים, עצבניים, ואין להם כוח להיות שם. גם נכון. רגע, רציתי להגיד לך בקשר ליוקר המחיה, שגם היה לה חסון טיפלה בנושא הזה. אוקיי. ובואי תשמעי מה היא אמרה. מבינתי, פשוט נשגב מבינתי מה שקורה פה. למקומות האלה, אתה חושב שאיכפת לו ממנה? לא. על שלושת בנה וגיל בקו. אצלנו, ההבנה, האי-הבנה אצלנו היא הבעיה. מה פתאום, זה לא קשור. לא אי-הבנת המציאות אצלנו היא ארוכת שנים, כמו שאנחנו מתגלחים יום-יום על בשרנו. בדיוק. גל העלאות המחירים נמשך, הפעם חברת תנובה מודיעה הבוקר על התייקרות של מגוון מוצרים, ירקות קפואים, מוצרי חלב לא מפוקחים, פלש זבוב לאולפן, דנה ירקצי. וואו. שלום. את עם הפרטים. שלום, איילה. כן. נכון, איילה, נראה ש... למה היא לא נותנת לו שום דבר לעבור לה באולפן בלי שהיא תגיד את זה? וואו. זה מטריף אותי. וואו. זה מטריף אותי. פלש זבוב לאולפן, דנה ירקצי, חשבתי דנה ירקצי מסכנה, זה כאילו, מה הקשר אליה? זאת אומרת, מה... אבל... אני לא צריך לדעת במקום מה שקורה לך. אתה מביא את הקטע הזה, ואני שומעת אותו, וכל מילה יכולה להיות הדבר שאליו התכוונת. שהיא אומרת, די, זה לא מעניין אותו. זה כן מעניין אותו, זה לא מעניין אותו. לא, די, הוא לא מתעניין בזה. הכל יקר, הכל מצחיק. כל מה שהיא מוציאה מהפה מצחיק. זה נכון. זבוב פלש לאולפן, דנה ירקצי. עכשיו, מה הקטע? שאת שומעת את זה, שעה אחר כך, אני משמיע לך עוד קטע מערוץ 11 כאן. אוקיי. רגע, לא, לא זה, סליחה. וואו, וואו, איזה עיתונאי חוקר. I love that. רגע, רגע, אני אשמיע לך עוד משהו. שעה אחר כך, את מכירה את מסוודה, כן? מה זה מסוודה? מערוץ 11. מה, סדרה? לא, הכתב לענייני מדינה. כן. הנה, בבקשה, בבקשה. היה ש... טוב, הזבוב הזה מלווה אותי מאז יום חמישי. נקודת היציאה הייתה... גורם עוין חדר לאולפן. נקודת היציאה הייתה מפריז... עכשיו, אי אפשר שמישהו ייכנס לאולפן וירוק את הזבוב הזה כבר? כאילו, הוא מפריע לאלה חסון ב-6, הוא מפריע למסוודה ב-6.5. שמישהו ירוק אותו כבר, זה כאילו כל ה... זה ערוץ אחד, זה הזבוב הזה. בטח, במואב ורדי הוא הולך. מדי, אני כבר כוח לזה. לגיא זוהר, אני מפריע, אין טוב, אם התחלנו עם קטעי טלוויזיה בלתי נשכחים מהשבוע, ראית סרט על פיקנטי? הנה, איתמר, איתמר צועק פה, כן. לא, לא ראיתי, צריך לראות את זה. קודם כל צריך לראות את זה. ראיתי, אבל קצטניק, ראית? השיבה מהפלנטה האחרת? סוף סוף ראיתי משהו. איך זה הזכיר לך אחד את השני? כי זה הדבר הכי שראיתי. אוקיי, דברים שראינו מהטלוויזיה. כן, דבר שראיתי. לא, אבל, רגע, את זוכרת את תשלובת פיקנטי? בוודאי, נקניקים, בדש. נקניקים. כן. עכשיו, בסדרה מסופר על זה שבאמת הייתה תקופה פה, אנשים לא יודעים, אבל הייתה תקופה פה שאנשים כאילו, אנשים נהנו מנקניקים. כן. זאת אומרת, הוא הביא מבחר נקניקים, ואנשים היו יוצאים למסיבות נקניקים. זה מה שהיה פה בארץ. זה מטורף, תחשבי, כאילו... לא היה נקניק קודם.
איזה מין דבר זה? גם אתה יודע שלא היה בורק אז פעם? אני זוכרת את הפלישה של הנוחבות של סמי בורקס, יום בעיר אחד עד כמה, ואת רואה חנויות סמי בורקס, ופתאום את יש לך בורקס. איזה תמימים היינו, בלי כלום. ותחשבי, אנשים היינו מתכנסים כדי לאכול ביחד נקניקים ולדבר. אז זה אני לא יודעת, אבל אני זוכרת... אז הוא סיפר את זה בסדרה. אה, אוקיי. כן, שאנשים זה, תן לי סלמי, או תן לי את הפיקנטי הזה, לא יודע. אוקיי, אז הוא מספר גם על זה שהוא הצליח, ניסה לגייס מישהו חדש לשורותיו כדי לעשות את הנקניק. בואי תשמעי. עניין בבני ברק, בו ייצרנו נקניקים. למעשה לא ניתן לייצר מזון מבלי שיש לך מהנדס מזון. ישנו אחד ברמה מאוד גבוהה בשם זאב טנא. הוא מהנדס שאין כמו. הוא תואם את המוצר, הוא אומר לך מה המרכיבים שלו ואיך להכין את זה. הוא אגב ראפר בזמנו הכדורי. הוא האיש הכי מקצועי. הוא יקר אומנם, הוא שווה כל שקל. הרי הוא גם ראפר, ואיך הוא הכי מקצועי, הוא גם ראפר וגם עם הנקניקים עם הזה. מדהים. וגם מה היכולת שלו? כן. לאכול משהו ולהגיד לך ממה הוא מורכב. כאילו, מה הבעיה? מה? הוא המציא את הטבעול? אה, זה לא ידעתי. משימה במאסטר שף, לא, אני... לא, כנראה שהוא באמת גדול. לא, אני צורפתי איתך, כי זאב טנא הוא חבר, לא שלי, של שני, של חברה שלי. אה, זאתי מהמסועות? לא, שני, לא, זה רותם. אה, זה משהו אחר. שני, בסיסטי, תלילה, וכאילו, יש לה את כל החברה האלה, והרבה פעמים היא הייתה אומרת לי, אני אצא זאב טנא, אני אצא זאב טנא. אה, באמת? כן, כי הוא גם מנגן או משהו, הם מנגנים. כן, הוא ראפר. זהו, לא ראפר, אני חושבת שהוא, אולי הוא היה ראפר. הוא מנגן, הוא בניגונים, הוא בניגונים של החבר'ה. אבל מה היכולת של... ואז הוא פתח נקניקיות. יש לו חנות של נקניקיות, אני לא יודעת אם עדיין יש לו, נקרא פרנק בתל אביב, ובאמצע לילה, את אומרת לי... פרנק, אני אהבתי פרנק פעם. אז זה שלא. אה, לא ידעתי. אז היא אומרת לי, את באה לזאב טנא, אמרתי לנגן, אמרה לי, לא לנקניקיות. אולי זה הולך גם וגם, אוכלים נקניקיות ומנגנים. אבל היכולת לטעום משהו ולהגיד ממה הוא מורכב, מה היכולת הגדולה? את אוהמת לחם עם חמאה וגבינה צהובה, את אוהמת לא רואה, את רואה ממה זה מורכב? יש אנשים שיש להם את זה, אתה מבין ש... מה, את תואמת ממולאים, את רואה זה עם אורז וקצת איזה קורקום אני מריחה שם, כאילו מה, ואז לדעת איך לעשות את זה, זה לא יכול להיות כמו לא, זה לא בעיה. לא בעיה. אבל נראה לי שנקניקיות זה באמת מורכב מ... ציפורניים, שערות, חשבונים של חיות. ופה לדעת בדיוק איזה מחלה נכנסה לנקניקייה, זה קשה. זה לא כל אחד. כמה זה, כמה רגליים נושאים שם, כמה זה. אני מרגיש פה טישרט, היה לה קוף טישרט. אז כאילו זה קשה, זה לא רק פפריקה. ואחר כך הוא עשה על זה ראפ, אני טעמתי את התרנגולת, היא הכניסה את הרגליים, איזה רגליים. שערות, שערות. תגיד, למה לכל הנקניקיות יש את אותו טעם? כי זה, מה זה, לכל החביתות גם יש אותו טעם, אלא אם כן מוספת פטרוזיליה. לא, אבל חביתה זה מוצר, מוצר בסיסי, מוצר טבעי. הנקניקיה איננה טבעית. איך כאילו זה הטעם של כל השערות והזה, או שהם שמים טעם? את מדברת על נקניקים או על נקניקיה? לא, על מה את מדברת? על נקניקיה או על נקניקיה? על הכל, גם נקניקים וגם נקניקיות. לא, כי פסטרמה זה טעם אחר. זה כמו ביסלי, זה טעם, אותו טעם. לא נכון, אבל... תמיד תקנה סלמי זה אותו טעם. אבל ביסלי פלאפל הוא לא כמו ביסלי גריל. כן, נכון. נו, אז מה זה אותו טעם? אני מקווה, זה תעשייתי כזה. אה, ביסלי תמיד אותו טעם. אה, עכשיו הבנתי אותך. עכשיו הבנתי אותך. תמיד אותו, טעמת. כן. טוב. טוב, יאללה, לא משנה. רציתי להשמיע לך גם איזושהי הודעה קולית ברשותך. הגענו לרגע הזה, שבו אנחנו משמיעים... נחתוך להודעות קוליות? נחתוך להודעות הקוליות. יאללה, אז יש לנו כמה וכמה. אז בואי נתחיל מהראשונה שבהן. מה זאת אומרת כמה וכמה? את שלחת לי משהו? עכשיו, איתמר שלח ב... אוקיי, כן, זה תכף אני אשמיע. דבר ראשון, יש לי הודעה של אלירן, אני לא יודע, כן, אבל לא יודע כל כך מה לעשות איתה, היא מאוד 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 ארוכה. בואי נתחיל לשמוע, ו... למה? אתה יודע, אני בפרק הקודם ביקשתי, כתבתי בקבוצה, זה היה פרק מיוחד של הודעות קוליות. הרי מי אם לא יכול עכשיו לקחת רבע שעה. נכון. אז זה לא, אבל עכשיו כן. ברגיל הוא זה, אז הוא נותן. בואי נשמע מה הוא אומר. פודק מספר 29. אתם יודעים, כשהתחלתי עם הפודקים, מאז לפני שנתיים, הייתי לבד בעסק הזה. דרוב והדר היו באים לתוכנית של שעה, ומדי פעם אני וניר פרידמן היינו אומרים איזה משהו. הנה עברו השנים, ניר פרידמן שוב נעלם, והפודקים הפכו לנחלת העם כולו. בכל מקרה, בפרק הקודם היו שני עניינים שאפשר להתייחס אליהם. הראשון הוא חיות בעברית. התרגום לעברית של דיר הוא אייל. ריינדיר זה אייל הצפון. אייל הצפון הם אלה שגוררים את המזחלת של סנטה קלאוס. הם גדולים מאוד, עם קרניים ארוכות ומגניבות כאלה.
העיל, לעומתו, הוא הזכר בכבשים, כבש לא מסורס, זה עיל, באנגלית הם קוראים לו ram. יש גם אייל, אבל זה לא שם של בעל חיים, זה מילה נרדפת לכוח. אז אייל זה כוח, אייל זה הדיר, ואייל זה הכבש. אוקיי. חוץ מהאיילים למיניהם, יש עוד כמה בעלי חיים שלא ממש מכירים את השמות שלהם. המור, ונקבתו אתון, הצאצאים הם עיר ועירה. ברבים עיירים ועיירות. עיירות יכול להיות גם ריבוי של עיירה, וגם ריבוי של עירה. אצל הגמל, הנקבה היא נקה. כותבים שם א', אבל לא הוגים אותה, נקה. ככה. הצאצא של הגמל הוא בחר, הצאצאית בחרה, והריבוי בחרים ובחרות. אשר לעז, העז הזכר, יש לו לא פחות משלושה שמות נרדפים. האחד, תאיש, השני, ספיר, והשלישי, סעיר. בתנך מסופר על סעיר אחד שהוקרב לאלוהים, וסעיר אחר ששולח למדבר, ועל ידי כך הוקרב לעזאזל. העזאזל הזה זה כנראה שם של שד, שהיו מקריבים לו תיישים. מעניין. חוץ מהחיות, אני עובר עכשיו לנושא השני, בפרק האחרון עלו יחסי החוץ של ישראל עם אירופה. אירופה היא היבשת היחידה בעולם שכל המדינות שלה מנהלות איתנו יחסים תקינים. באמריקה זה לא ככה, כמו שדיברתם על זה. באסיה ובאפריקה יש את המדינות המוסלמיות שהפכות את המצב למורכב. בכל מקרה, באירופה יש שתי מדינות עוינות לישראל, האם תוכלו לנחשן, פרזה של שלוש שניות. אז התשובה הצפויה יותר היא רוסיה. ישראל קרובה יחסית למערב ולגוש נאטו, וזה גורם לרוסים להיות קרים כלפינו. הרוסים הם מספקי הנשק של איראן ושל רבים מאויבינו הערבים, וזה גורם לנו להיות קרים כלפיהם. התשובה הצפויה פחות היא ספרד. משנות ה-40 עד שנות ה-70, שלט בספרד רודן פשיסט, שקראו לו פרנציסקו פרנקו, הוא לא היה בצד הנכון של השואה בישראל. לא, אבל איראן אוהבים אותו ויש לו קהל. כן, אבל יש... אז רגע, עוד קצת מאיראן, רגע, בסדר ספרד. לא רצתה לקיים איתו קשרים. הנה, היא הייתה המעצמה הכי קרובה. היא עזרה לנו להקים את הכור בדימונה. מטוסי הקרב הכי מתקדמים של חיל האוויר עד מלחמת יום כיפור, היו המיראז'ים הצרפתיים, בעיקר המיראז' טרואה, שבחיל האוויר קראו לו שחק, כן, כמו של F-35 קוראים אדיר. כששארל דה גול הפך לנשיא של צרפת, הוא קטע את הגישה הפרו-ישראלית שהייתה נהוגה עד תקופתו, ובעקבות מלחמת ששת הימים, הברית הצבאית עם הצרפתים נקטעה לגמרי. ורק אז, בשנים של מלחמת ההתשה, ארצות הברית נכנסה לנעלי המעצמה שדואגת לנו מקרב הלב. זה לא היה כך. שום דבר לא קרה טוב משארל דה גול. למדנו פה קצת... למה? יש נמל תעופה. כן, אבל זה אחרי. נכון. טוב, אז רגע, עכשיו עוד פודבק שהגיע אלינו ממש בשניות אלה, בואי נשמע. שלום, נהדר ודרור החמודים והמתוקים. שלום. אני שומעת אתכם מלא, אתם מצילים לי את הריצות. מאז שטל ואביעד התפוצצו, נפרדו. או, הנה גם חתוש שלי מצטרף. כן, בכל אופן, אני שומעת אתכם מלא, וגם פעם הייתי שומעת אחורה את התוכניות שלכם, וזה תענוג. מאוד מאוד, אז מטריף אותי שדרור אומר, ג'אנר, דרור, אתה מורה לעברית. זה נכון שזאת לא מילה בעברית, אבל צריך להגיד ג'אנר, זה משגע. אז בפעם הקודמת, בפודקאסט הקודם, אתה אמרת ג'אנר, ואז לרגע אמרת ג'אנר, ואז שוב אמרת ג'אנר. אז אמרתי, רגע, אולי הוא בוחן אותנו. אז אם אתה בוחן אותנו, הנה, שמנו לב. דבר שני, דיברתם בפעם הקודמת על המאני הלאומי. עכשיו, אני לא יודעת, יש לי הרגשה שרק אותי זה רק לשם, תקנו אותי אם אני טועה. אני בן אדם מאני, זה בן אדם שיש לו מניות. יש אנשים שיש להם רק מניה, יש אנשים שיש להם מניה דיפרסיה. אז בן אדם שהוא מאני, ככה זה נשמע, המאני הלאומי הוא הבן אדם שיש לו מניות, והוא כנראה עומד בראש הדבר הזה. אולי כולם הבינו ואני יצאתי פיתה וחושבת שרק אני הבנתי, אבל תסבירו בבקשה. אני לא הבנתי. רגע, זאת הייתה גלי? כן. אז היא אמרה שהמאני הלאומי, זוכר שדיברנו עם המגיש הפודקאסט, המאני הלאומי? כן, המאני הלאומי. אז היא אמרה שזה לא רק מאני בקטע של כסף, זה מאני כמו, הוא מאני דיפרסיבי. מניה. הוא מני, כן. זה כמו ציפור מיינה. שהיא מניה זה. עברנו לפודקאסט חידודי לשון. תגיד ג'אנר ותגיד מני. ג'אנר, הנה עכשיו. איך אתה אומר? כנראה אני אומר ג'אנר עם ג'ימל במקום... למה אתה עושה את זה? ג'אנר עם זין. אתה יכול להגיד קיילי ג'אנר. זה נכון. קיילי ג'אנר. קיילי ג'אנר. אוקיי. תגידי ג'ורנל, לא יודע, זה דברים שאומרים... ג'ורנל? לג'אנל. יותר קל ג'ימל, לא משנה. פודבק מחן, הנה. מחן? כן. היי, אדר ודרור. היי. זה שוב חן. היי. נורא כיף לי הפלטפורמה הזאת. אני אמשיך, מקווה שתשדרו אותי. בטח. אני רציתי להציע רעיון לפינה, שלפינה אולי יקראו, זה לא רקוב, זה דבש. ואני פשוט מרגישה שהמציאות שלנו באמת היא כל כך רקובה, הכל אבש. נכון. הזבובים חוגגים, רימות מתחילות להיערם. ונורא בא לי כאילו למצוא צידוקים לדברים. למשל, כשאני קוראת הודעות פומביות על ביידן שלא רוצה להעביר נשק לישראל, וכך בעצם נותן את תמיכתו בהצעה שחמאס רצה לחתום עם עצמו. אז כשאני רואה את ההצהרות הפומביות האלה, אני אומרת לעצמי, אוקיי, כנראה שזה בכוונה הצהרה פומבית כדי לייצר תחושת לא יודעת מה בקרב חמאס, ואז אנחנו בעצם, אנשי סודו של ביידן, נוכל לתקוף כמו שצריך, ויהיה פה את עקרון התחבולה ועקרון הזה, והוא בעצם בצד שלנו עכשיו. נכון.
זאת בעצם הדרך שלי להגיד, די, חן, הכל בסדר, זה לא רקוב, זה דבש, תראי, תקחי בי שביעי טעים. אז אני חושבת שאולי כדאי ככה לנסות לקט לנו כל מיני דברים מהמציאות הקשה, אבל מהקשה מאוד, כאילו לאו דווקא לקחת דברים איזוטריים, למרות שזה יכול להיות נחמד, אבל זה כאילו בעמוד האחורי של העיתון, אבל אולי בכותרת הראשית שלנו, כאילו, כי עכשיו גם פתחנו עיתון, כן, זה לא רק פודקאסט, אז כאילו אולי בכותרת הראשית לקחת באמת את הדברים הכי הזויים שקורים פה, וכאילו, להגיד שזה לא רקוב, זה דבש. זהו, אז אם יש לכם עוד רעיונות לדברים שהם בעצם דבש, לא יודעת מה, נגיד על טקס המשואות שהוא מצולם וערוך במחשכים, כולל נאום של ראש הממשלה, כל מיני דברים כאלה, אם יש דרך להפוך אותם לדבש, אז בואו נעשה את זה, אנחנו פשוט לא קראנו לפודקאסט הזה, זה לא רקוב, זה דבש, קראנו לא סוד זהו, אלה לא רימות, זה דבש. אבל זה באמת זה, כן, באמת המשואות יהיה מצולם, זאת אומרת, זה עכשיו כשאנחנו מדברים מצלמים את זה, ואנחנו נראה קלטת מצולמת. איך אפשר אבל, כאילו, איך הם יוכלו להתרגש, זאת אומרת, איך נוכל להתרגש ממשהו שכבר היה? הם כבר הדליקו את המשואות, המשואות האלה כבר דולקות. הם גם צילמו, הם גם מצלמים את זה שוב היום. כן. שמעת למה? אני לא יודעת אם זה נכון. שוב? או חשבתי עוד פעם. עוד פעם, כי אמיר אוחנה הלך באמצע, כי הוא חשב שנגמר. לא, את ככה בן כספית פרסם, אז אני כבר לא יודעת מי פרסם ומה. לא, אבל איך את יכולה להתרגש ממשהו שכבר, המשואות דלקו, והם כבר אמרו לתפארת, וכל זה כבר היה. עכשיו, זה משדרים את זה, הרי כל הקטע של שידור חי, של שידור, שאת רואה עכשיו אותו, מדליק את המשואה, והוא מתרגש, ואת מתרגשת... איפה, לא, אני מתרגשת מהכל. בדיעבד, יכולה להתרגש בדיעבד. בטח. אוקיי, טוב, על סף סיום, רק עניין נוסף, שבעצם הערה למה שקורה אצל דידי הררי, שבעצם עבר לשדר ברדיו תל אביב, ואהרון אהרון ישדר את תוכניתו באותה שעה ב-103 FM. זאת אומרת, אם את מתגעגעת לימים שבהם דידי הררי שדר יחד עם אהרון אהרון, את יכולה לפתוח 103 בצד אחד, 102 בצד אחד, ולהגביר ולהנמיך, ואת יכולה לשחזר את ימי דידי הררי ואהרון אהרון, עכשיו כעת חיה. כאילו פעם ידעת שאתה, אם אתה אוהב דידי הררי, יש לך דידי הררי. אתה לא אוהב, יש לך עוד דברים. נכון. עכשיו, אתה יש לך דידי הררי, אתה לא אוהב, יש לך עוד דידי הררי. יש לך דידי הררי מפורק. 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 אצל פורק הכי זול. טוב, אנחנו חייבים לסיים. אין לי, אני לא יודע אם בישרו לך, אבל הפודקאסט הזה תם עכשיו. נגמר? נגמר פה עכשיו. נחזור אחרי יום העצמאות. בכוחות מחודשים. אמן. כן, ושיהיו ימים טובים. ותודה רבה להדר לוי. תודה רבה לדרור רפאל. ולא סתם, לא בכדי. לא מובן מאליו. יאללה, ביי.